שלום לכולם, חג שמח, חג שמח לכולם. אז הייתה היענות חד משמעית לבקש לראות איך נראה פרופרטי שרק, אז אנחנו נלך על זה, כי ביקשתם, אז זה מה שאני אעשה. אני אישית האמת חשבתי שילך יותר לכיוון של financial statement, סליחה, closing statement, כי זה באמת מעניין וזה מאוד מאוד חשוב, כי שם אפשר לפספס כסף. אבל אני אעשה גם את זה, אני אתן קצת הזדמנויות לראות מה זה closing statement, מה עוברים ב-closing statement, אבל זה יהיה בהמשך. אז היום אנחנו קצת נעבור על property shark, אני אראה לכם איזה חומרים האתר הזה מספק ואיך עושים עם זה comps, ומה שיקרה בהמשך זה שאני אעלה כל החומרים האלה וחומרים אחרים שאני מצלם ומכין עולים לאתר לערוץ היוטיוב, אז אתם יכולים לראות את זה גם ביוטיוב אחרי זה, מי שרוצה לראות את זה בצורה נוספת, וכמובן אם יש שאלות אני אשמח לענות. Property Shark זה אתר בתשלום, אני מאוד ממליץ על בתשלום, שמספק אינפורמציה נכסים באזורים שונים בארצות הברית, אתה עושה את הרגיסטריישן לפי האזור שאתה רוצה בו, ולמעשה כשאתה מכניס את הכתובת המסוימת, הוא נותן לך אינפורמציה, ובהמשך אפשר לעשות קומפס. אני מאוד מאוד מציע גם ליזמים מתחילים או מתקדמים, וגם למשקיעים, שהם גם אם הם פסיביים, להיות חברים באתר כזה או באתר אחר, יש כל מיני אתרים שעושים את אותו שירות, אבל פה זה רק דוגמה, הוא מאוד מאוד פופולרי בניו יורק, והסיבה היא שייתן לכם איזשהו כלי בצורה אובייקטיבית, לבדוק אינפורמציה. אז אומרים לכם, הקומסום הוא $300 פלוס קופות, אז אתם יכולים לא לקבל את זה בצורה אוטומטית כדבר נכון, אתם יכולים ללכת ולעשות איזושהי בדיקה או איזושהי בדיקת נאותות, due diligence בעצמכם, וזה כלי מאוד מאוד חשוב, והייתי שמח והייתי רוצה שכולם, כולל משקיעים שלי דרך אגב, אני מעודד אותם לעשות את זה, ללכת ולהיות מסוגלים לעשות איזושהי בדיקה אובייקטיבית של הדברים. אז אני לא אגרור את זה יותר מדי, בואו נתחיל ונראה מה יש לנו פה. אז ככה נקרא, נראה אתר Property Shark, אני כבר עשיתי את הרגיסטריישן אל עצמי, ואנחנו נשתמש בנכס שאני מכיר אותו טוב מאוד, אני גם מכיר את הבעלים בצורה אישית, אבל הוא כלי, הוא יהיה נחמד מאוד לעבוד איתו. 917 Lafayette Avenue, בברוקלין, ולמה אני לא כותב את זה? כי כתבתי לא נכון, אז בואו נעשה את זה, Lafayette Avenue, נו, מה יהיה? Lafayette Avenue בברוקלין, והנה זה קופץ, והנה האתר מעלה לי את האינפורמציה של הנכס, ואנחנו, מה שאנחנו נעשה זה שאנחנו נעבור על כל האינפורמציה, נעבור פה, יש פה, אתם רואים פה טאבים למעלה, אנחנו נעבור את כל הטאבים, קצת נראה מה זה נותן לנו, נרד למטה ונגלגל למטה ונראה, ואז אנחנו נלך לעשות קומפס. אז, מה יש לנו פה? הנה האתר נותן לי את הכתובת של הנכס, ואם נרצה אנחנו יכולים לראות פה קצת תמונות, הן לא תמיד הכי מדויקות, גוגל בדרך כלל כבר היום יותר מדויק, זה מלפני תקופת גוגל, אז יש פה תמונות ישנות, לדוגמה זה כבר לא נראה ככה, כי הוא שיפץ את הנכס, אז זה לא נראה ככה, אז התמונות האלה הן לא הכי מדויקות, אבל יש תמונות. מה עוד יש פה למטה? אנחנו יכולים לראות פה איזושהי מפה, המפה הזאת היא טובה, כי אם אני רוצה לדוגמה לראות מה הנכס, את הנכסים ליד או הנכסים מאחורה, אז תיאורטית אני יכול ללחוץ, סתם, בוא נגיד אני רוצה לראות מה זה הנכס הגדול הזה פה, אז אני יכול ללחוץ, ואם אני אלחץ, האתר יקפיץ אותי ישר לנכס ולאינפורמציה של הנכס הזה, ואני יכול לראות מה הנכסים ליד, מימין ומשמאל. אז זה מאוד מאוד נוח לעבוד, במיוחד אם אני מחליט לראות מה השכנים שלי. אז הנה, חזרתי ל-917 Lafayette, ואני מתחיל לעבור על ה-overview של הנכס ומה האינפורמציה שיש פה. אז הנה, יש לי פה את הכתובת של הנכס, זיפ קוד, המיקוד, באיזה שכונה ובברוקלין, ויש מה שנקרא בלוק אנד לוט. למי שלא מכיר מה זה בלוק אנד לוט, זה שיטה נוספת לזהות את הנכס, שיטה מאוד מאוד יעילה, למעשה יותר מדויקת מכתובת. עולם אחר, סיפור אחר, נדסקס את זה בהזדמנות אחרת, מי שזה מעניין אותו. אני יכול להגיד לכם שתקשורת מקצועית מתנהלת בבלוק אנד לוט ולא בכתובת. אתם תראו את זה על הדיד, אתם תראו את זה על כל אינפורמציה, על מורגג'ים, את
תמיד יהיה הכתובת וליד זה בלוק אנד לוט. עוד פעם, למה? כי זה יותר מדויק. הנה בעל הנכס על, ופה נותן לי הכתובת שוב פעם, זה למעשה הכתובת של בעל הנכס. במקרה הזה הוא גר בתוך הנכס, אז זה אותה כתובת. אבל אם הוא היה גר במקום אחר, הייתה פה את הכתובת שלו, איפה הוא גר. אז מי שמחפש עסקאות, זה כלי מאוד מאוד טוב, כי אתה יכול לדעת איפה בעל הנכס וללכת ולמצוא אותו, לדפוק לו על הדלת. אנחנו נראה בהמשך גם זה מספק מספרי טלפון. פרופרטי, טקס קלאס, לא ניכנס למה זה טקס קלאס בניו יורק, אבל זה טקס קלאס אחד, ופה אתה מקבל את מקבלים את הקורן ביל, מה המיסוי השנתי. זה די מדויק, שווה בדיקה נוספת באתר הפייננס של העיר, אבל זה די מדויק. לוט סקוויר פוט, לוט זה הקרקע עצמה, מה גודל הלוט, 1600 סקוויר פוט, וזה 16 פיט וייד. מי שלא יודע מה זה פיט, פיט זה לחלק, מטר לחלק לשלוש, זה בערך 33 סנטימטר, אז אנחנו מדברים על 16 פיט וייד ו-100 פיט דיפ, הוא פנימה, 16 על 100, גרנד אלוויישן, פחות קריטי, 54 פוט, לא ניכנס לזה, והאם זה קורנר לוט? התשובה היא לא, אנחנו רואים פה שזה נמצא באמצע הבלוק, הסיבה שזה חשוב זה שקורנר לוט, החוקים וכל מיני זונינג שונים פועלים בגלל שהם פינתיים, אז אתה יכול לבנות יותר וחלונות בצד, יש לזה חשיבות, אז חשוב לדעת אם זה קורנלות, במקרה הזה התשובה היא לא. זונינג דיסטריקט, זונינג אומר לי מה הקרקע מאפשרת לי לבנות על הנכס, אז אנחנו רואים שזה R6B, עוד פעם לא ניכנס פה לזונינג, אולי זה שווה וידאו בפני עצמו, אבל זה כל כך מורכב ששום וידאו בעולם לא יגמור את זה, אבל R מסמן שזה residential, זה אזור של בנייה למגורים, ה-6B יגיד לי כמה אני יכול לבנות, ובארצות הברית, סליחה, בניו יורק, על מנת שנוכל לראות את הזונינג, יש מפות זונינג, והמפת זונינג היא של כל ארצות הברית, של כל ניו יורק, אז זה מאוד מאוד גדול, אז מה שזה נותן לי זה באיזה ריבוע, המפה מחולקת לריבועים, וזה אומר לי באיזה ריבוע למצוא את הנכס הזה, ואם אני אלחץ פה, זה הריבוע הוא 17A, ואם אני אלחץ פה, אז במעשה יפתח לי את הזונינג מאפ, ואני יכול לראות, הנה המיקום של הנכס, ואם אנחנו נקטין את זה קצת, אז אתם תוכלו לראות איך זה נראה. הנה, תן לזה רגע. וככה נראית המפה, זה ברוקלין, פה אנחנו רואים קצת את קווינס, וויליאמסבורג, מי שמכיר, ואתם יכולים לראות איפה המפה, ואם אנחנו שוב פעם זום אין, אז אנחנו רואים שזה שייך, אתם רואים פה זה מגודר, ואנחנו רואים שזה שייך ל-R6B. הנכס נמצא באזור, אם הוא היה כאן, הוא היה R6A. אם הוא היה כאן, הוא היה R6. אתם רואים, הנה הגידור של R6. אז יש ממש, הזונינג זה ברמת הרחובות. אז זה מאוד מאוד חשוב להבין, וזה נותן לך כלי להבין. זה אומר מה אני יכול לבנות וכמה, והאם זה qualified opportunity zone? התשובה היא כן. עוד פעם, מה זה opportunity zone? לא ניכנס לזה פה, זה לא הנושא שלנו היום. מה הלאה יש לנו פה? אינפורמציה על הנכס עצמו. הבילדינג, בילדינג קלאס 2-family. 2-family הכוונה זה שיש לזה בבניין, בבית יש שתי יחידות מגורים, שתי דירות. זה היה פעם 1-family, converted from 1-family, מישהו פעם שינה את זה. לכל נכס, לכל סוג נכס יש גם קוד, אנחנו אמריקאים מאוד אוהבים קוד, אז הנה הקוד של זה, זה B3, לא ניכנס לזה, זה, אבל כל דבר שמתחיל ב-B, הכוונה היא 2-family. כמה square foot, מה גודל הנכס? 1920 square foot total, מה שאני, ה-livable space, האזור שמותר למגורים, כלומר זה לא, זה לא מחשב את הסלר, או מה שאנחנו קוראים מרתף, אבל סלר, זה לא נחשב, 1920, buildable square, סליחה, livable square foot. מה גודל הנכס? הנכס הוא 16 feet wide, כמו הלוט, כלומר הוא בנוי על כל הרוחב של הלוט, אבל הוא רק 40 feet in, כלומר יש לי מאחורה חצר של 60 feet, כלומר 16 על 40, הלוט הוא 16 על 100, אז יש לנו למעשה 60 feet מאחורה חצר, אז יש לנו חצר מאוד מאוד יפה. כמה בניינים יש על הלוט, על הקרקע, בניין אחד, כמה סטוריז, שתיים. אם אתם תזכרו פה בתמונה, למעשה רואים 1, 2, 3, והסיבה שיש 3 קומות ונספר 2, זה נקראת קומת בייסמנט.
עכשיו הרבה יקפצו ויגידו, אבל אמרת שבייסמנט לא סופרים, אז צריך להבדיל בייסמנט מסלר. בייסמנט זה אזור ש כן אפשר לגור בו, לא ניכנס עוד פעם ללמה, יש כמה זה גובה מעל הקרקע, אבל בייסמנט כן מותר לגור, בסלר אסור לגור, זה שני דברים שונים, קצת לפעמים מבלבלים את זה. לפעמים הם כותבים את הבייסמנט ולפעמים לא כותבים את הבייסמנט, ובגלל זה חשוב להסתכל בתמונות, למעשה במציאות יש פה שלוש קומות ולא שתיים. אז יש פה איזשהו חוסר דיוק, ולפעמים כותבים את זה ולפעמים לא, צריך לזכור את הכל ברבון מוגבל. זה די מדויק, אבל יש נקודות שהם מפספסים. מה גובה הרוף? שוב פעם, קשור לבנייה בניו יורק, יש מגבלות גובה, אז פה אנחנו יודעים שזה 33, ובאיזה שנה זה נבנה? ב-1899. פרוקסימיטי, משני הצדדים, זה מה שנקרא attached building. attached building, הכוונה שיש לו בניינים משני הצדדים צמודים אליו, אז בניינים, זה הסטייל, סטייל הבנייה הוא בראונסטון, הוא בנוי מבריק, זה מה שנקרא construction C grade, זה לא קשור לבניינים סוג A, B, C, D, מה שאנשים אומרים על איכות האזור, זה לא קשור, זה ה-construction type, אז לא לבלבל את זה, wall masonry, כלומר זה בנוי מבריק, exterior average, condition, basement full, יש בנייה מלאה של הבייסמנט, basement square foot, לא סלר, בייסמנט סקוור פוט 640, וזה above grade, הכוונה היא מעל הקרקע, מעל גובה הסטריט. עכשיו אנחנו עוברים לאותו תיאור, אבל במספרים, residential unit 2, אמרנו זה two family, יש לנו שתי יחידות, ה-residential סקוור פוט, הם ממש מפרטים את זה ברמת, כמה זה? 1280, average לכל דירה, כל דירה היא בערך 640 סקוור פוט, וסרטיפיקט אוף אוקופנסי, אם אתם רוצים לראות את סרטיפיקט אוף אוקופנסי, מי שלא יודע, זה אישור האכלוס, אז אם רוצים לראות אותו, יש פה לינק, זה אתר מאוד מאוד נוח, יש פה לינק, ואם אנחנו נלחץ פה תיאורטית, אנחנו אמורים לראות את זה, זה יזרוק אותי לאתר של מחלקת הבנייה של העיר, בשביל לראות שם נמצא את הדוקומנטציה של certificate of occupancy של הזה, ומה שאנחנו נראה זה ש-there is not certificate of occupancy, התשובה היא שלמה אין, החוק בניו יורק אומר שנכסים prior to 1938, לפני, שנבנו לפני 1938, אם לא שונה להם ה-CO, הם פטורים ממנו, מאחר ואנחנו יודעים שהנכס הזה נבנה ב-1899, הוא פטור מ-CO, אלא אם כן שוב פעם אנחנו באיזשהו שלב נשנה את זה, אז בגלל זה. נכסים חדשים, אתם לוחצים ואפשר לראות, ואם מישהו רוצה, אני יכול להעלות פעם איך נראה certificate of occupancy, וזה מעניין לראות בפני עצמו. נושא אחר, אבל מעניין לראות. FAR. FAR זה floor area ratio, קשור לזונינג ולכמה מותר לבנות, וכתוב פה שהפקטור של ה-FAR הוא 2. מה הכוונה פקטור של FAR? פקטור של FAR אומר, כמה אני יכול לבנות, כפקטור ביחס לגודל הקרקע. מאחר וגודל הקרקע פה הוא 1600 והפקטור הוא 2, אז תיאורטית אני יכול לבנות 1600 כפול 2, והנה ה-allowed usable area הוא באמת 3200, 1600 כפול 2. מה כן? היום כבר בנוי חלק, כבר בנוי 1920, אז הם אומרים המקסימום הוא 2, בנוי היום 1920, שזה 1.2 מתוך הפקטור, בנו 1.2, וזה אומר שיש לכם unused far, unused air rights, זכויות בנייה, 1280 נוספים, וזה מאוד מאוד תיאורטי, אז צריך להיזהר עם זה מאוד, ואם אתם רוכשים נכס או נכנסים לעסקה של נכס שבנייה, שווה לבדוק לא רק כמה אפשר, אלא האם זה באמת פרקטי לבנות את ה-1280, לדוגמה, בדוגמה הזאת, לא בטוח. זה, כאילו זה אפשרי, אבל זה מורכב מאוד, ולא בכך כדאי. ECB, זה violation שקשורים לבנייה, זה אינפורמציה שנלקחת מהאתרים של העיר, כמו HPD ו-DOB, ואנחנו רואים פה כבר שיש פה violation אחד, אני יכול להגיד לכם, מאחר ואני מכיר את הנכס הזה, שזה בטיפול, ובעלי מטפל בלהוריד את זה, הנה יש פה קצת תמונות והיום כבר הוסיפו את הגוגל ויו,
כלומר, אתם יכולים ללכת וזה זורק אותך לאתר של גוגל, וזה נתן את הצד השני של הרחוב, אבל הנה הנכס פה. הנה הנכס. זה הנכס, ואתם רואים דרך אגב שסיפרתי לכם שהוא החליף כבר את הרייל, אם רואים את זה פה. אז הם חיברו את זה לגוגל, הנה התמונות הישנות שלהם, יורדים למטה, יש לנו עוד כל מיני מפאפ, אפשר לראות את כל השכונות של ברוקלין פה, אנחנו רואים איפה זה נמצא ביחס, זה מה שנקרא Central Brooklyn, נמצא במרכז ברוקלין, ריג'ווד זה כבר קווינס, בושוויק זה עוד, הנה הגבול של ברוקלין עם קווינס, כלומר כל מה שנמצא מערבה פה זה ברוקלין, וכל מה שנמצא מזרחה פה זה קווינס, והנה לואר איסט סייד זה כבר מנהטן. אז יש לנו פה מפה, אתם יכולים לראות את האריה, אתם רואים זה אתר מאוד מאוד נוח לעבוד איתו, ואתם אפילו יכולים לקבל פה פרטים ברמת האלטיטיוד ולנגדיטיוד, כלומר איפה זה נמצא על המפות. נמשיך הלאה, קונטקטס. קונטקטס זה הטאב הזה, נותן לך למשל, זה טאב מאוד מאוד יעיל לדוגמה למי שמחפש את הנכס, את הבעלים של הנכס, אתם מקבלים פה אינפורמציה על בעל הנכס, והאתר אפילו מספק לנו היום מספרי טלפון פוטנציאליים. אז הנה, אני לא כל כך משתמש בזה, אבל כעיקרון אם אתה לוחץ על זה, אפילו לא ידעתי שהגעתי לריץ', אני מחפש בצורה אחרת הרבה פעמים, אז כעיקרון אם אתם לוחצים ויש לכם את השירות הזה, זה היה נותן את המספר טלפון שלו, קחו את המילה שלי בעניין. דוקימנטס. דוקימנטס בעצם זה טאב שנותן את ההיסטוריה של הדוקומנטיישן של הנכס. בניו יורק עצמו יש אתר שנקרא אקריס. אקריס זה אתר שבו נרשמים כל מיני ניירת שקשורה לנכס. דיד, מורגג'ז, לין, דברים בסגנון הזה. מי שלא יודע מה זה, אני אשמח להסביר. וזה למעשה, העמוד הזה הוא איזשהו העתק של זה. אז אנחנו יכולים לדוגמה לראות העברות דיד. הנה, בשנת 2005 עבר הדיד מחברה שנקראת Mass Properties Inc. לאל, שבזמנו גר ב-1247 ברוקלין אבניו, ואם היינו רוצים, היינו יכולים ללחוץ פה, ומה שהיינו מקבלים, הנה אתם רואים, זה זורק אותנו לאקריס, הוא זורק אותנו לאתר של אקריס, אתם יכולים לראות פה כתוב אקריס, שזה ממש האתר של העיר, ואנחנו ממש יכולים לראות, הנה עותק של הדיד. לא ניכנס פה לאיך נראה דיד, אבל אני רק רוצה להראות לכם משהו אחד שדיברנו עליו, וזה, בואו נראה איפה זה מופיע פה, הנה יש את הכתובת עצמה של הנכס, ו... לא יודע, לא נתעכב על זה כרגע. רציתי להראות לכם את הבלוק אנד לוט, איפה מופיע הבלוק אנד לוט, מעבר לזה שהוא מופיע פה, אתם רואים תמיד זה יופיע, הבלוק אנד לוט, כי זה מדויק, אבל רציתי לראות את זה על הנכס, על זה עצמו, לא נתעכב על זה. מה עוד אנחנו יכולים לראות פה? הלוואות, הנה המורגג'ים, לאל היה מורגג' של 460, בהמשך הוא לקח הלוואות נוספות, assignment של מורגג'ז, העברת מורגג'ז מבנק אחד לשני, מי שלא יודע מה זה assignment של מורגג', בארצות הברית, הלוואות עוברות מבנק לבנק, זה נקרא assignment, tax lien certificate, הוא היה חייב מיסים וזה נמכר לבנק אוף ניו יורק וכיוצא בזה. אז אתם יכולים פה, מי שיודע לקרוא את זה, שיעור בפני עצמו, יודע לקרוא, להבין קצת את ההיסטוריה של הנכס. פייננשלס, סליחה לרגע, אני אשתיק את הטלפון שלי שפתאום צלצל לנו באמצע. פייננשלס נותן קצת אינפורמציה על הפייננשלס של הנכס, במקרה הזה אין להם כלום. אוקופנסי, אוקופנסי זה דיירים. אם אתה יותר בקטע של בניינים של מעל 6 יחידות, זאת אומרת זה ממש יש דוקומנטציה של הדיירים, אז אפשר לראות פה את האינפורמציה של הדיירים. הטאב של הטאקס ייתן לי קצת פירוט על נושא איך הגיעו לתשלום טאקס של 1900 ומה שזה לא היה, 1923. אז אנחנו רואים הנה ה-Property Tax Bill, לשנת 2019-2020 זה 1923, מה הטקס קלאס, לפי איזה ערך חישבו את הטקס הזה, assessed value זה הערך לצורכי מס,
שזה שונה ממרקט ואליו, כמו שאתם רואים, האם יש לו אקזמפשן, אין לו אקזמפשן, וטקס אבייטמנט, שזה עוד פעם איזה שהם הנחות בטס, לא קיים, ואם הייתי רוצה, יכולתי לשלוח, ללחוץ פה, ואני ממש מקבל את החישוב שהעירייה עשתה, על מנת להגיע לחישוב טקס, ואיך מחשבים טקס בארצות הברית, שוב פעם נושא שלא ניכנס אליו כרגע, אין לו טקס אבייטמנט, ויש פה למטה איזושהי היסטוריה של חישובי הטקס של הנכס, וזה גם נותן לנו קצת את ההיסטוריה של המחירים בניו יורק בשנים האחרונות, ואנחנו יכולים לראות את העלייה במרקט ואליו של הנכסים לאורך השנים, ועוד פעם, זה לא בהכרח בקורלציה למרקט, זה עוד פעם, זה לצורכי מס בלבד. Development. Development, הטאב של ה-Development ייתן לנו אינפורמציה שקשורה לדברים שהיינו מעוניינים לדעת אם אנחנו הולכים לבנות שם. ולדוגמה, שוב פעם, נושא של air rights, כמה אנחנו יכולים לבנות, ומעבר לעניינים המספריים, זה מאוד מאוד נוח, כי מה שאנחנו מקבלים זה מפות עם צבעים, הם מאוד מאוד אוהבים צבעים ומפות עם צבעים, זה מאוד ויזואלי, מאוד מאוד נוח להבין, ולדוגמה כל דבר שהוא בצבע הזה אומר שיש לי יותר מ-25,000 או סליחה 250,000 סקוואר פוט בילדבל, ואם אנחנו נלחץ על המפה הזאת אז אנחנו יכולים לראות כמה אתה יכול לבנות בצבעים. אז הנה, אז לדוגמה, אז הסיבה שאתם רואים פה צבעים מאוד מאוד קיים, רוב האזורים האלה זה אזורים של פארקים, אבל מאחר וזה נמצא באיזשהו אזור זונינג, אז הם עושים את החישוב, דה פקטו אתה לא יכול לבנות את זה. אבל אנחנו רואים שרוב פה הצבעים הם צבעים בהירים, ואם אנחנו נחזור למפה הקודמת, אתם רואים שצבעים בהירים, זה אומר שלא נשאר לנו הרבה מה לבנות. ועוד פעם, כל נכס בפני עצמו, אתה יכול לבדוק מה הוא ספציפית, מחזיר אותנו שוב פעם למפה של הזונינג, הסתכלנו עליה קצת, אז אני לא אתעכב על זה. Parcel Vicinity, מראה לך מה נמצא בצדדים שלהם, Planometric Map, זה כבר אזורים של כל דבר, מה זה נמצא בכל מיני דברים, פה יש גראז', פה זה בתים, הדברים ברמה הזאת, זה ממש דברים של Development, אם בא לכם לבנות. Permitים, אין לו Permitים, כי הוא לא בונה פה, אז אם היו בונים, שוב פעם, Permitים נמצאים באתר של ה-DOB, אז הם היו מעדכנים את זה באתר של ה-DOB, שהוא הולך לבנות, עוד פעם, אין פה כרגע בנייה, אז גם אין Permitים. Violation, אנחנו יכולים לראות Violation, אז אנחנו יכולים לראות פה, האם HPD יש Violation, ב-HPD אין Violation, מי שלא יודע מה זה HPD, זה Housing Presentation Department, קשור יותר לנושא של דיירים. יש פה קומפליין מ-NYPD מהמשטרה שבשנת 2019 בפברואר הייתה שם איזושהי מסיבה, loud music and party, דיברתי כבר עם על הנושא הזה, למה לא הוזמנתי, אז אתם יכולים להיות רגועים בסיפור הזה, לא יקרה שוב פעם, לא יחזור על עצמו. ובהמשך היה DOB complaints, דברים שקשורים לבנייה DOB, Department of Building, אז היה פה איזשהו, עשה איזה שיפוץ בבית, זה בעבר, זה למעשה עוד לפני שקנו, עשו פה איזה שהם שיפוצים, והם קיבלו violation, אז אתם מופיעים, זה היסטוריה, זה כבר טופל, ECB violation, ה-ECB אמרנו זה גם כן קשור לקוד של בנייה, אז פה לדוגמה הם ניסו לעשות construction, וקיבלו עבודה בלי פרמיט, אז הם קיבלו על זה, כי זה, עוד פעם, ECB זה קשור לנושא של בנייה, work with no permit. אז הם קיבלו על זה violation, אז אתם יכולים לראות. אז אם אתם קונים בית, חשוב מאוד לבנות, או נכנסים לעסקה, חשוב מאוד לראות האם יש violation, כי ל-violation, אחד צריך להוריד את זה, ולפעמים זה קשור לעבודה שצריך לעשות, ושתיים, הרבה פעמים זה מגיע עם penalty. אז חשוב לוודא. בניו יורק עצמה, בתוך העיר ניו יורק, חברות טייטל, עושות את הבדיקה הזאת, אז אתה יודע שאתה מחוסה, אם אתה לוקח טייטל, או את לוקח טייטל, סליחה, אני כל הזמן אומר אתה, אבל כמובן, אם זה את, אנחנו נדבר פעם על נושא של נשים ונדלן, שאני חושב שמגיע לכם הרבה יותר מקום בעניין, משום מה זה מקצוע מאוד גברי, נושא אחר לחלוטין.
ה-Titled Company בודקים ויוליישן במקומות שהם מחוץ לניו יורק פחות, לדוגמה אני עובד הרבה ברוצ'סטר, ברוצ'סטר Titled Company לא בודקים ויוליישן, אז הנושא האחריותי הוא עליך, אז אם יש לך Property Shark זה מאוד מאוד עוזר. Neighborhood זה אינפורמציה על השכונה שבו הנכס נמצא, אלה סוגי, הנה מפות, כל המפות האלה אתם יכולים לעשות קליק וזה כמובן פותח את זה בהגדלה ואפשר לעבוד בצורה יותר נוחה, אבל זה נותן לך סוגי הבניינים שיש באזור, שוב פעם הכל בצבעים, אתם רואים זה הכל מאוד מאוד נוח ומאוד מאוד בהיר להבנה, landscape map, באיזה שנים נבנו נכסים או בניינים שונים באזור, לפי שנים, שוב פעם לפי צבעים, אז כל משהו כהה זה יותר עתיק, וכל משהו יותר בהיר וצבעוני זה יותר חדש, אתם יכולים לראות פה את הסקייל של הצבעים והשנים, קצת היסטוריה של מחירים בשכונה, HPD, Alternative Enforcement Program, זה נקרא AEP, זה כל שנה HPD מוציאים רשימה של הנכסים הכי הכי במצב הכי גרוע בניו יורק, 200 כאלה, זה קורה פעם בשנה, אז אתם יכולים לראות פה כל מיני נכסים שנמצאים, מה האחוז של הנכסים שנמצאים בשכונה הזאת, לא אומר הרבה, אלא אם כן אתם מחפשים נכסים כאלה, והם תמיד היסטורית היו מאוד מאוד מוצלחים לקנות אותם, לשפץ אותם ולמכור, כי HPD, העיר מכריחה אותך לשפץ, והרבה פעמים לבעלים אין כסף לעשות את זה, אז הוא מוכר את הנכס, ובגלל שהנכס במצב רע, אתה קונה אותו בזול, משפץ אותו ומוכר אותו, והרבה הזדמנות הגיעו דרך AAP. Department of Transportation, האם יש איזשהו משהו complaints, דרך ה-Department of Transportation, אז הנה פה יש איזשהו street condition, הוא caved in, היה כנראה איזשהו נזק, ב-2015 מרחק לבתי ספר, המון המון תנועה של דיירים בניו יורק, היא בהתאם לבית ספר, שבו הילדים שאתה רוצה שהילדים, או את רוצה שהילדים יגורו, אז הטווח פה הוא חשוב להם, וגם איזה school district, אז יש פה איזושהי מפה של ה-School District, ואם אתה רוצה שהילד שלך ילמד ב-PS54, אז אתה הולך ומחפש, ופה אתה יכול לראות באיזה School District הבית שאתה הולך לקנות נמצא בו, וכמובן אינפורמציה על ה-School, יש פה עוד כל מיני Middle School ו-High School, אז תלוי באיזה בית ספר מה הגילאים של הילדים. מרחק לסאבווי, אוטובוסים, הרעיון הוא פה להבין שהאתר הזה נותן לך המון המון אינפורמציה חשובה, ונגיד אם אתה הולך לחפש מרקט חדש, אז אתה אומר אוקיי אני רוצה אזור שיש תחבורה נוחה ודברים כאלה, הכל נמצא פה, הכל מרוכז פה, כלי מאוד מאוד יעיל, טראפיק מאפ, דמוגרפיק, הרבה עוד פעם בריסרט של מרקטים חדשים, דמוגרפיה, אז אתם מקבלים פה ממש אינפורמציה, כמה בשכונה, מה הטוטל פופוליישן בשכונה, כמה זה נשים, כמה זה גברים, מה הגילאים, הכל, הכל, כמה מהם הם אזרחי ארצות הברית, כמה זה אזרחים נולדו בארצות הברית, כמה מדברים אנגלית, כל האינפורמציה שאתם רוצים, האינקאם, מה האינקאם הממוצע באזור. וחיוצא וחיוצא בזה, והדבר האחרון הוא טאב של ריסק, וטאב של ריסק נותן לנו כל מיני אלמנטים סיכון באזור, וכמובן בנכס, כי אם אני אלחץ פה וזה ברמת הנכס, ואנחנו יכולים לראות כל מיני דברים שקרו ודווחו בשכונה, אז אנחנו רואים שעל הנכס שלנו עצמו שאנחנו מדברים עליו אין כלום, אבל בשכונה יש כל מיני דברים, בדרך כלל זה דברים מינורים, אז לא להתרגש מזה יותר מדי, אבל יש פה איזושהי מפה של כל מיני דברים, ואם אתם תסתכלו במפה היותר גדולה, אתם יכולים אפשר לראות כמה דברים בטווח קצת יותר רחוק, היו כל מיני אזורים פה קצת שדורשים תשומת לב. אז אם הייתי קונה פה, זה היה לי נדלק לי המנורה, פה פחות.
פעם, כל הנקודות האלה דברים מינוריים, ולא בהכרח בעייתיים. אז יש לנו את Toxic Sites, יש לנו FEMA, Flood Zone, האם האזור, בכל זאת אנחנו חיים פה על אי וקרוב לים, אז אנחנו יכולים לראות את המפה, וכל מה שנמצא וכל מה שהוא פה בצבע, לא יודע מה זה, זה לא ורוד, אבל מה שזה לא יהיה, זה זורים ברמת סכנה להצפה שונה, אז אנחנו נמצאים באמצע ברוקלין, אתם רואים אין פה כמעט סיכון, אבל זה שבאמצע ברוקלין לא אומר שאין סיכון, כי אם אתם תסתכלו לדוגמה פה, שאתה אומר, או, אני לא ליד הים, אני ממש נמצא פה רחובות, יש פה איזה לשון מים שנכנסת, וכל מה שנמצא ליד לשון מים כן נמצא בסכנת הצפה. אז חשוב להסתכל על זה, וזה גם מופיע באינפורמציה. העניין הוא שאזורים שנמצאים באזורים של הצפה של פימה דורשים ביטוח נוסף. אז רק צריך לקחת את זה בחשבון, זה לא אומר כן או לא, רק צריך לקחת את זה בחשבון. Hurricane Evacuation, אין פה הרבה הוריקנים, או הרבה הוריקנים מסוכנים, וזה די חופף לאזורי ההצפה, כי בעצם מה שקורה הרבה פעמים בהוריקן, ההוריקנים דרך אגב כשהם מגיעים לארצות לניו יורק, אחד הם חלשים ובערך נעים פה על החוף, וזה די חופף לנושא ההצפה כמו שאתם שמים לב, הם נעים פה ובדרך כלל הם כבר נחלשים, אבל לא תמיד, רח סנדי, אז יש לכם פה גם, האם הנכס נמצא בסכנה להוריקן. אז זהו, זה כל האינפורמציה, זה המון המון אינפורמציה שהאתר הזה נותן, ובאמת מכסה הרבה דברים. האתר עצמו כאתר נותן עוד שירותים, שאני לא רוצה כרגע להיכנס לזה, אפשר להוציא דרך זה מיילינג ליסט, ויש כל מיני מפות. הדבר הבא שאני רוצה להראות, שהוא חשוב ברמה הזאת, זה לעשות קומס או השוואה. אנחנו תמיד מדברים על איך אנחנו יודעים מה הערך של הנכס ועושים קומס. הרבה פונים לזילו בעניין הזה, זילו זה אתר בחינם שפועל על הלוגריתם, שהוא מאוד מאוד לא מדויק, והאתרים שהם באתרים בתשלום עובדים בצורה אחרת, למעשה מה שהאתר הזה עושה על מנת לעשות קומס, זה לא הלוגריתם, הוא פשוט תוצף אינפורמציה מהעיר, לגבי מה באמת נמכר, באיזה ערך זה באמת נמכר, וזה מה שאנחנו נקבל, ומה שאנחנו נעשה פה זה שאנחנו פשוט נעשה את זה ואני אראה לכם איך זה נראה. אז יש פה כפתור, זה מאוד מאוד קל, והוא אומר לי, Find Comparables, תמצא לי נכסים להשוואה, אז אומרים, מה הקריטריונים? הקריטריונים זה הנכס, הדרך שזה עובד בה זה עובד ברדיוסים מסביב לנכס, ככל שאני יותר צר, לאורך זמן יותר קצר זה יותר מדויק, אז אני עובד ברדיוסים ואני עובד בזמן. אז אני כשאני עושה, אני אוהב quarter mile, שזה רדיוס יחסית קטן, quarter mile, ואני אוהב חצי שנה. חצי שנה זה איזשהו זמן הגיוני ברמות של real estate, זה לא הרבה זמן, ואתם רואים גם שזה הדיפולט של המערכת, כי זה מה שמקובל, הדיפולט של המערכת זה חצי שנה, ואוטומטית, מאחר והנכס הוא two family, המערכת יודעת להתאים לי רק two families. אז אני אומר להם, אוקיי, אני רוצה quarter mile חצי שנה, ואני אבקש מהמערכת פה לצמצם לי, כי זה נתן לי קווטר, ואני מקבל חמישה נכסים שנמכרו בחצי שנה האחרונה, כולם two families, אתם יכולים לראות B2, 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 אני מקבל פה גם באיזה מרחק הם הנכס, 919, אני יכול להגיד לכם שנמכר כרגע הנכס ליד, אז זה ממש קומפס מוצלח, וכבר נדבר על הבדלים, ואנחנו מקבלים ברדיוס מסביב לנכס, וכל הרדיוסים האלה הם מאוד מאוד קרובים. אם אני אלחץ על הנכסים עצמם, אני יכול גם, זה ממש מעניין אותי, אז אני יכול לראות גם את הנכסים עצמם. לפתוח ישר את הזה, זה מאוד מאוד חשוב, כי אתה רוצה לראות לפעמים הנכס, אתה רוצה גם לראות, גם יש קונסטרקשן מסוג שונה, אז שווה לפתוח ולהסתכל בעיניים. אז אני מקבל, אז הנה 917 זה הנכס שאנחנו בודקים אותו, ואז אנחנו מקבלים את כל הנכסים, מה הדיסטנס שלהם, מה סוג הנכסים, בכמה הם נמכרו, מתי הם נמכרו, מי מחר ומי קנה. מי מחר ומי קנה זה חשוב, כי לדוגמה אם אני רואה משהו מאוד מאוד זול, אבל אני רואה שקנה את זה LLC, אז אני יודע שסביר להניח שקנה את זה אינבסטור,
והערך של זה הוא מתחת לערך השוק. לעומת זאת, אם מכר את זה אינבסטור LLC וקנה את זה בן אדם רגיל, אז אני מעריך, ועוד פעם אני יכול אחרי זה ללכת ולחפש את הליסטינג, שקנה את זה end user, וזה יהיה המחיר שלי אם אני אחפש לעשות את אותו דבר, אני אחפש לשפץ ולמכור. ואם מכר את זה מוכר רגיל וקנה את זה קונה רגיל, אז אני מעריך שזה בית במצב רגיל. כלומר, הוא לא שופץ, הוא בסביר להניח שבמצב טוב, הוא לא שופץ, אבל עוד פעם, אפשר אחרי זה ללכת ולעשות ריסרצ' יותר עמוק, וללכת ולחפש את הליסטינג ולהסתכל בתמונות, ולהעריך מהתמונות ומהתיאור בליסטינג מה היה המצב של הנכס. אז הנה הנכס, אז אנחנו יכולים לראות מי מחר ומי קנה, אנחנו יכולים לראות מה הסקוויר פוטאג' של הנכס, מה המחיר